רות קהלת, שיר השירים, טרופס. את נחתה, we're going to start a little bit lower in A. מרחת טיפך מונח את נחתה. סוף פסוק. מרחת טיפך, מרחה, סוף פסוק. זה כיף קטון. מפח פשטה מונח, זה כיף קטון. יתיב. יתיב, זה כיף קטון. קדמה, זה כיף קטון. תביר. תלישה קטנה. מונח תלישה קטנה. דרגה עם תביר. דרגה. תביר. רביעי. מונח לגרמי. מונח